מה שלומך? בוא לא נלך סחור סחור, רק לא זה, דקור? אתה בן אדם תרבותי, גם אני. שב. מה אתה חושב שזה? זאת האצבע שלי. וזאת האצבע הקטנה שלי. אני מנפנף באצבע הגדולה שלי לפני העיניים שלך. ככה. עכשיו אותו נפנוף באצבע הקטנה שלי. אני יכול לנפנף בשתיהן? אני יכול לעשות כל מה שמתחשק לי. אתה חושב שאני משוגע? אמא שלי חשבה שכן. אתה חושב שלנפנף את האצבעות מול העיניים של אנשים זה טיפשי? אני מבין את הגישה שלך. אתה אדם מאוד נבון. אבל תהיה לך אותה גישה אילו היו אלה המגפיים שלי? או הזין שלי. עיניים מרתקות אותי. לא שלי, של אחרים. העיניים של האנשים המובאים אליי הן פגיעות כל כך, הנשמה נשקפת דרכן. אתה אדם מאמין? אני כן. לצד מי אלוהים, לדעתך? אני הולך למזוג לי כוסית אחת.